אסתי עזרה לנו להגיע לתהליכים הבירוקרטיים ולפתור אותם בצורה מהירה ויעילה, עם המקצועיות שלה ועם הניסיון שלה. רצינו שיהיה לנו רישיון יצרן לממתקים, פנינו לאסתי אבלס אדריכלים. מיד שפנינו לאסתי, היא הסבירה לי את כל תהליך, הן מבחינת העלויות פחות או יותר, הן מבחינת הבירוקרטיה. היינו מאוד מרוצים מההסבר, זה נתן לנו כוח להמשיך הלאה. צוות המשרד יצר איתנו קשר, היו מאוד קשובים, עשו תוכנית עבודה מצוינת, תוכנית לקבלן, תוכנית אינסטלציה, תוכנית למשרד לאיכות הסביבה. השירות היה מעולה, תמיד היה מענה, גם מעבר לשעות העבודה, אני חייב לציין. קיבלנו חוות דעת של משרד הבריאות במיידי. לאחר מכן התקדמנו בבנייה וקיבלנו את תהליך הרישיון שלנו בתוך זמן מועט, כחודשיים לערך. אנחנו עובדים עם רשתות בזכות הרישיון, רשתות שיווק, שופרסל, אנחנו עובדים עם חברות שיווק וכן על זה הדרך. אני ממליץ לכולם לפנות למשרד של אסתי, הוא מקצועי, הוא מהיר, הוא יעיל, הוא מגיע לתוצאות. אנחנו מרוצים, בעזרת השם נקווה להמשיך איתה את שיתוף הפעולה שנצטרך להתרחב.